שלום לכם, הוא נולד בטייבה לאם עקרת בית ואבא מנהל בנק. הוא היה סטודנט מצטיין לרפואה, התמחה בגינקולוגיה. כבר בלימודיו החל את פעילותו הפוליטית וניסה לבנות מסגרת שתביא אותו גם להתמודדות בכנסת. לאחר חתימה על הסכמי אוסלו ב-1993 התמנה ליועץ לענייני ישראל של יאסר ערפאת, ובשנים מסוימות היה לאחת הדמויות הכי מאוימות בכנסת. היום הוא נחשב לאחד הדוברים הרהוטים ביותר של החברה הערבית, ויש לו גם זמן לגאדג'טים ולכדורגל. אורח עניין אישי הוא חבר הכנסת אחמד טיבי. חבר הכנסת אחמד טיבי, שלום. שלום. הפתיח היה לרוחך? הכל מדויק, אתה אומר. בינתיים. אז, אז בואו נדבר על חלק אחד שבו. בחלקים מסוימים של המפה הפוליטית אתה נחשב לאיש מאוד מאוד פופולרי, לא רק באחראי היומיום, גם בטוויטר, ברשתות חברתיות ובכלל. בחלקים אחרים של המפה הפוליטית, אתה אולי השם הנרדף לאדם מאוד מאוד שנוא, אולי אפילו גבוה מאוד ברשימה. איך אתה מסביר את הפער? בגלל הסכסוך, בגלל המציאות, בגלל החיים שלנו, בגלל הזהות שלנו. ואני חושב שזה, אה, אני צריך להרגיש גאה בדבר הזה. אה, למרות הסכסוך, אה, עדיין, כפי שאת אמרת, חלקים רבים בציבור אה, מרגישים אהדה, מביעים אותה באופן פעיל, ויש אה, חלקים שחלק מביע שנאה תהומית עד כדי איומים, וחלק אומר, אני מתנגד בתוקף. לדעות שלך, אבל אני מכבד את הדרך, את הנחישות, את ההקרבה, ואני חושב שזה טבעי אה, אה, שמנהיג של ציבור ערבי פלסטיני ייתקל אה, בתופעות האלה בחברה הישראלית. אבל מי ש... אה... שונא אותך נגיד, או משמיץ אותך בהכרח <coughs> אדם שלא מכיר אותך, או שקיימים גם כאלה שנמצאים במעגלים הקרובים שלך, שאתה מרגיש שיש שם מטענים שהם ככה אמיתיים, אמוציונליים, אולי... יש אפילו... דעות קדומות, יש אנשים שרואים את מה שאני אומר, ובגלל מה שאני אומר, מה שאני עושה, השקפת העולם שלי, המאבק שלי נגד הכיבוש, הזהות הלאומית הפלסטינית שלי, מביע שנאה. כי הוא מתנגד לאידיאולוגיה שאני מציג ומתעלם מהעובדה שאני גם בן אדם גם יש לי אספקטים נוספים באישיות שלי לעולם לא אשנה ולא אחליף את הדעות שלי כדי לרצות מישהו אבל לעתים, איפה אני פוגש את זה כשאני מופיע בתקשורת, בטלוויזיה, בתוכניות שהן לא פוליטיות, יש בהן מימד של האנשה, ופתאום הערבי שהפך להיות דימון, הופך להיות בן אדם, בן אנוש. וזה מבלבל את היריב הפשיסטי, את היריב היהודי הגזען, ואני אוהב לבלבל את אלה. נניח את <coughs> ראש הממשלה נתניהו, שאיתו אני כל הזמן רואה יחסים כאלה מתוחים מצד אחד, אבל תרשה לי להעריך שיש שם גם איזה יחסי הערכה, כלומר, אפשר להגיד שגם אותו אתה מבלבל? המילה הערכה לא בדיוק נכונה, אבל... עזוב, כבן אדם, אתה יודע, בסוף אתה מייצג גם דברים אחרים כנראה, לא רק ענייני סכסוך. חלק גדול מחברי הכנסת במקום... במיוחד חדשים שלא הכירו אותי באופן אישי קודם בכנסת, את רואה שהם משנים דיסקט, משנים יחס כשהם מדברים בגובה העיניים עם הבן אדם שעומד מולם, ומתברר שמאחורי הדעות האלה יש בן אדם שיש לו אהבות, שנאות, הוא כועס, הוא עצוב, הוא מחייך, הוא לא... הסתכלתי קצת לקראת התוכנית בטוקבקים, יש דברים שאני לא רוצה לחזור עליהם. מי שאוהב אותך, אוהב אותך, רואים את זה בטוויטר עם המאה אלף עוקבים שיש לך, רואים את זה על בימת הכנסת, הכל בסדר. אני מתעכבת רגע על הפלג הזה שלו. שמגדיר אותך במילים מאוד קיצוניות, אני אקח רק קטן, משהו קטן כדי לא לחזור על מילים נוראיות, שאתה כביכול שונא ישראל, שבחזונך אתה בכלל רוצה להשמיד את המדינה הזו ודברים כאלה. גם נאצי אמרו לי. מה מהדברים, עזוב את המילה הזו נאצית, אבל שונא ישראל למשל, ודברים מהסוג הזה. אני מתעב, אני שונא כיבוש. אני מתעב כובשים. אני לא שונא בני אדם. אני בטבעי אוהב אנשים. ואני יהודים. ואני אוהב... אוהב ישראלים, אוהב? ערבים, פלסטינים, כולם? כולל כולם? עד כדי כך אני אוהב בני אדם שהבאתי חיים לעולם וילדתי מאות אה, אה, תינוקות וילדים. אני מתייחס לאנשים באשר הם אנשים, בני אדם, בני אנוש, אה, עם רגשות. אה, ולכן אני לא שונא כנקודת מוצא, אבל אני תקיף בלהגן על בני עמי, על הזכויות, ומאוד עקיף נגד גזענים ומי שמתנהג אליי באדנותיות. אליי, הכוונה אליי או לכל תושב של טייבה או מבחינת רהט או בגליל, שאני מייצג אותם. אני כועס מאוד כאשר מישהו מתנהג אל הציבור שלי בגזענות. אז אתה מדבר על גזענות, אני רוצה שנראה ביחד קטע קצר ונמשיך. אתה מכיר את הקריאות האלה מהמקרה שלך? מכיר, מה ש... מכיר. בכל פעם שאני... אה, הפנים שלי צצות בטדי, אז יש מקהילה של אלפים ש... אין לך שום חשש להגיע לטדי, דרך אגב? אני לא חושש. כשאני רוצה להגיע לטדי, אני מגיע. לעתים מגיע עם אבטחה, נכון. אבל אני מלווה את בני סכנין, אז אני מגיע לטדי, ואני בדרך כלל מאוד שמח עם התוצאה. היא 1-0, והשער מופקע בדקה ה-89, למשל. <מח> וכבר היה... היו דברים כאלה. אתה גם מתגרה. אה, למה מתגרה? זה התגרות. למה? אני מאוד שמח שקבוצתי מנצחת, במיוחד בטדי. עכשיו, שימי לב... ובדקה ה-89. בדקה ה-89. זו אה, חוויה שעברתי, ואני יודע איך זה מרגיש. שימי לב שהדבר הזה שהצג, אני לא הייתי במגרש. אתה, כמו שאמרתי, שימי... שימי... אתה סמל, אתה מייצג איזשהו... כשאתה, אמרתי את זה, כשאנשים מתייחסים אליך כאל צמל, אני לפחות חמש-שש פעמים לא הייתי במגרשים, ובכל זאת אנשים שרו נגדלים. אבל שימי לב שאנשים היו שם אנשי כהנא, לכן זה לא... למה דווקא אתה, דרך אגב, למה לא צעקו שם חנין, זועבי, למה לא צעקו זחאלקה, למה לא צעקו היימנודה, למה לא צעקו אחרים? אני חושב שאני מלווה את ה... Uh, חיים כאן uh, מזה שנים רבות. Uh, אני מוכר מאוד כמעט בכל בית, והעמדות שלי uh, הפכו אותי למה שהפכו אותי, ולכן יש כאלה שמאוד אוהבים, ויש כהניסטים ששרים. Uh, אני אספר לך משהו שפעם קרה לי כשהייתי בסן פרנסיסקו, ואז אני רואה כותרת באחד מאתרי הספורט. Uh, אחרי, אחרי משחק שבו סכנין ניצחה בטדי, אמרתי, וואי, איזה שמחה, משהו כזה, הבעתי שמחה על הניצחון. ואז הכותרת הייתה, אחמד טיבי שנמצא בטדי הסית את האוהדים. ואז כתבתי ציוץ, חלומו של כל פוליטיקאי, שכשהוא לא נמצא, הוא נוכח, יושב לו שם על המים בסן פרנסיסקו, משהו כזה, ו... אבל עדיף שירגישו אותך שאתה תהיה בתודעה גם של היריבים שלך מאשר שאתה לא קיים. יש בסוף. פוליטיקאים שאף אחד לא מרגיש אותם. בסוף לפעמים זה גם עולה איזה מדרגה אחת או שתיים, ואני שואלת, כי גם היו תקופות בכנסת, חלקן עד לא מזמן, שאתה היית הדמות הפוליטית המאוימת ביותר בכנסת, וזה לא בצחוק, זה ברצינות. נכון. איומים מאוד קשים שקיבלת על חייך. נכון. אגב, חבל שאין איזון, כי יש תמונות הפוכות של הקהל באום אל-פחם, הקהל בטייבה, הקהל בטירה, במגרשים, ש... מקבל אותי בצורה הפוכה אה, לחלוטין. אבל אני רוצה להתייחס לדבר הזה כאל נורמה ואל האצטדיון, אה, אל היציע המזרחי כאל חריג. אה, לגבי איומים, אכן אה, אני מקבל המון איומים, במיוחד בתקופות רגישות, מלחמות, עימותים או משא ומתן להקמת אה, גוש חוסם וקואליציה. לאחרונה זה היה ניכר מאוד. Uh, כאשר הרשימה המשותפת השיגה 15 uh, מנדטים, היו דיבורים על uh, גוש חוסם. ביבי פרס את כל התמונות שלי ברחובות, ואחרי כל שתי מילים היה אומר, אחמד טיבי, אחמד טיבי. זה הסית את האנשים, וביביסטים מקשיבים למנהיג שלהם. והמון איומים קיבלתי, אבל לא רק איומים אישית אליי, אלא גם ברשתות. אנשים כתבו יומך יבוא, אתה צריך כדור בראש, דברים. בחלק מהמקרים אנשים נעצרו, בחלק לא. זה נעים? זה מאוד לא נעים. האם זה משנה את דרכי, את דרך החיים שלי, את האמירות, את האידיאולוגיה שלי? זה לא משנה. אבל אין פוליטיקאי שאוהב שהוא מקבל איומים. אגב, יכול להיות שזה הפוליטיקה הפכה אותך לסמל, זאת אומרת, הפוליטיקאים הם שהפכו אותך... לסמל של כל מה שרע ביחסים בין יהודים לערבים, מה שרע בסכסוך הזה, ואתה ובא... מספר בעצמך שנתניהו תלה את התמונות שלך על שלטים. יש כאלה שאומרים, זה הפך אותי אה, לסמל חיובי, ויש אנשים שמתייחסים אליי כאל סדין אדום, כמו שנאמר, סמל שהוא סמל אה, שלילי, במיוחד כהנסטים, אנשי ימין אה, וכדומה. אה, זאת המציאות שבה אנחנו אה, חיים. השאלה היא אם אתה, בדברים שאתה אומר, בנאומים שאתה נושא לפעמים, בדברים שאתה כותב, אתה לא גם מתגרה. למשל. שואלת באופן כללי, אם אתה לא מרגיש לא שיש... אני לא מתחשב, כאשר אני מציג את הדברים שלי, אני לא מתחשב בשונאיי. או ב... האנשים האלה שהיו במגרשים. אני אגיד, לך מה, אני אגיד לך אולי לא דבר ספציפי שאתה נואם, אבל אולי כן, אתה יושב ברשימה אה, המשותפת. שבה ישבו גם חנין זועבי, ישבה גם, יושבת גם היבה יזבק. אתה יודע, על חנין זועבי אני לא רוצה לחזור על דברים שהיא אמרה, אבל כשהיא, למשל, על, על רקע המקרה של החטיפה של שלושת הנערים אומרת שהחוטפים הם לא אה, טרוריסטים, ועל חיילי צה"ל היא אומרת מילים מאוד קשות, אה, וגם היבה יזבק אה, מהללת אה, שהיד. אז אני שואלת אותך, האם... אתה יודע, בסופו של דבר, כשאתה לא מתקומם נגד הדבר הזה ולא מגנה, יכול להיות שזה גם מתפרש כאיזושהי התגרות. לא רק שאני לא שותק, אלא שאני עומד לצד חבריי. אני מגן עליהם. גם כשהן אומרות את מגן. המילים שנתפסות כי... כתמיכה בטרור ודברים מהסוג הזה. כמה פעמים האשימו את הרשימה המשותפת בתמיכה בטרור, את כל חבריה, זה שימוש פוליטי ציני נגד מנהיגי ציבור לגיטימיים. בציבור הערבי. עמדתי לצד היבה יזבק, עמדתי גם לצד חנין זועבי, בכל מתקפה עליה, על היבה או על אבל חנין או ש... על איילן. אבל האמירות האלה שהזכרתי עכשיו הן לגיטימיות בעיניך? אני בסכסוך הלאומי פלסטיני, אני וחבריי, כל 15 חבריי הקודמים והנוכחים, לא משתמשים באותה סמנטיקה שמשתמשים בה בכנסת. אני... לה... טרור או מחבלים וכדומה. Uh, הסכסוך הוא סכסוך קשה, הוא עקוב מדם. לדעתי, צורת הטרור המוחשית ביותר היא הפעלת כוח צבאי נגד אוכלוסייה, כלומר כיבוש. בכל העולם, גם הכיבוש הישראלי, גם הכיבוש הצרפתי באלג'יר. זה גם סכסוך גם... שהוא גם... עדיין לא נפתר, ושיכול להיות שלצד הפלסטיני גם יש אחריות רבה, אתה יודע, במקום שהדברים נמצאים בו היום. אין. אין צד שאין לו אחריות, אבל אין להשוות בין כובש לנכבש. אין סימטריה בין הכובשים לנכבשים. אין סימטריה בין חייל שיש לו M16 לבין ילד שיש לו אבן ביד. אין סימטריה. ולכן בחיים אני לא אשתמש בסמנטיקה של uh, המיינסטרים הישראלי. גם אם אתה צודק בעניין הזה, האם נכונות אמירות של חברות סיעתך, שהחטיפה המזעזעת <coughs> הזאת של הנערים, שזה... אתה יודע, זה הדבר הכי מזעזע שאני מתדמיין. אני אני לא טרוריסטים. אין לא תגיד? אני לא רוצה שאף אחד ימות, אני לא רוצה שאף אחד ייפגע. והמתכון הנכון ביותר שזה יעשה, זה שהכיבוש יסתיים. גם אם אני אשאר אחרון הח"כים שיזכיר את המילה כיבוש בכנסת, אני אהיה שם, אכבה את האור ואצא, אבל זה יהיה אני. ולכן אני מאמין שבלי סיום הכיבוש, שהסכסוך הזה יימשך ויהיה אה, סכסוך דמים. אוקיי, אז אה, הסכסוך מביא אותי ככה קצת אה, גם לנושא הבא, לנאום שנשאת פה בכנסת, הוגדר גם כאחד הנאומים אה, אולי הטובים שנשאו כאן במשכן. בוא נראה רגע ונמשיך. אדוני היושב-ראש, אין דבר יותר מטופש ויותר לא מוסרי מאשר הכחשת השואה. לשם מה? למען איזו מטרה בדיוק עושים זאת אלה שעושים זאת. זה המקום לשוב ולומר כי השואה עלה להיות כלי בוויכוח הפוליטי, הפופוליסטי. אין למסחר אותה, אין לגחך אותה. השואה, אדוני היושב-ראש, רבותיי חברי הכנסת, היא הפשע הנורא ביותר נגד האנושות המודרנית. והנאציזם הוא הכלי הקר, המחושב, שהוביל לפשע הנורא הזה. גזענות הייתה החוט המקשר שקישר בין קצותיה של האידיאולוגיה הנוראה הזאת. כאן ועכשיו עלינו לעמוד ולזעוק, ולזעוק בקול רם נגד כל תופעה של אפליה, של גזענות, של פוליטיקה של שנאה. 2010 ישיבה לציון יום השואה, ואני רוצה לשאול אותך, האם מהנאום הזה משתמע שאתה יכול להבין את החרדה של העם היהודי שלנו, בהמשך לדברים שאתה אמרת, על המדינה הזאת, שאין להם לאן ללכת, אין מדינה אחרת? כל עם שאיבד מיליונים הוא עם כואב ועם שמותר שיהיה לו פחדים קמאיים. נורמלי לחלוטין. ומה שאמרתי כאן, אני עומד מאחורי כל מילה, אני מאמין בזה, אני מתנגד להכחשת השואה, אני חושב שהנאציזם הוא סמל הרוח, זה פשע נורא בהיסטוריה המודרנית, ואני מגלה אמפתיה לניצולי שואה באשר הם, לרבות אלה שחיים איתי. באותה מדינה ובאותה אה, ארץ. כולל ההבנה שהעם הזה ו... לא יזוז מפה לשום אני, מקום אחר? אני אתייחס. בינתיים היחידים שמוזזים מכאן זה הפלסטינים. מאז הנכבה של 48' ועד עצם היום הזה 400, כמעט 400 כפרים ב-48' נמחקו מעל פני האדמה, וב-67' יש המשך של 48'. Uh, uh, כפרים uh, נמחקו ומוקמים uh, התנחלויות במקום הפלסטינים על קרקע פלסטינית שנגזלה. ולכן אני אמרתי גם שאנחנו קורבנו של הקורבן. ומתוך המקום הזה אני חושב שזה מאוד uh, אותנטי לציין גם את הכאב שלי, שלנו. בפני אלה שסבלו מהפשע הנורא ביותר ואני ציטטתי גם אינטלקטואלים פלסטינים כמו מחמוד דרוויש, אדוארד סעיד, חנן עשראווי ואחרים שמתנגדים להכחשת השואה ואני גאה להיות במועדון הזה יש ערכים אוניברסליים, הומאנים, אני שם אבל מקור הסכסוך בין היתר הוא, אתה יודע, בסוגיית הלגיטימיות. בהכרה בישראל בין היתר כמדינת הלאום של העם היהודי, האם את זה אתה מקבל? לגבי הגדרות וסמנטיקה, יש לנו חלקי דעות. אנחנו מציגים תזה אחרת שמדבר על מדינת ישראל מול פלסטין, מדינת פלסטין. כלומר, העם הישראלי, לא העם היהודי. עכשיו, כשאת... אומרת, כשהחוק אומר מדינה יהודית ודמוקרטית, אני גורס שיש ניגוד בין שני הערכים. דמוקרטיה מתייחסת באופן שווה בינך לביני, למרות שאת יהודייה ואני ערבי. אבל כאשר המדינה מוגדרת כיהודית, החוק נותן לך עדיפות עליי בגלל שאת יהודית. אני לעולם לא אקבל את היתרון הזה שלך עליי בגלל השייכות הדתית-לאומית שלך. מה עוד שאני לא היגרתי למדינה, לא ביקשתי אשרת כניסה למדינה. אבא שלי, הסבא שלי נולדו ביפו, הסבא השני שלי מצד אימא נולד ברמלה. לא נחתנו, לא הגעתי כאן במטוס או בספינה. אבל האם גם לכם יש אחריות, או אם אני צריכה לחזור לאמירה המפורסמת, שאלה באבן על כך שהפלסטינים אף פעם לא פספסו הזדמנות להחמיץ הזדמנות, אז שאלה אם גם לכם אין אחריות פה. אבא אבן מתכוון, או כל מנהיג ציוני, לומר שאנחנו אחראים על מחיקת 14 כפרים פלסטינים? על נכבה? על גירוש פלסטינים? אז לא, מי שאחראי בעיקר על גירוש פלסטינים הוא מי שגירש אותם. עכשיו יצא ספר של היסטוריון, אני קורא את הספר הזה, בשם אדם רז. על הביזה של היישובים הערביים אה, בתקופת הנכבה על ידי אה, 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 ישראלים או אה, לפני ואחרי הקמת אה, מדינת ישראל, זה ספר מזעזע. כדאי, אני מציע לאנשים לקרוא את הספר הזה. עוד, עוד שאלה אחת אה, ברשותך, ככה בעניין הזה דיברנו על ה... אותך כן אהוב, כן שנוא. פרק אחד לפחות בקריירה הציבורית שלך הוא פרק מאוד שנוי במחלוקת שבו אתה בעצם היועץ של יאסר ערפאת בחלקים גדולים במדינה, הוא רב המרצחים, מייעץ לו בענייני ישראל. אתה יכול לספר קצת על מערכת היחסים? אני, אני לא מבין בטנקים, לכן אני מייעץ לו בצמצום פערים, הכרת האחר. אתה <אח> יכול לספר על עצה אחת שנתת לו על ישראל, הישראלים, דברים שהוא לא ידע? זה היה משהו כמעט יומיומי, כי הייתי לצידו. הקשר שלו עם התקשורת הישראלית, הקשר שלו עם הציבור הישראלי, מפגשים עם חלקים מהציבור הישראלי שאני יזמתי, והוא נפגש איתם, הכירו אותו, הכירו אותם, שמע אותם, שמעו אותו, זה שבר מחסומים. ואני... בזמנו... היו לכם אגב יחסים אישיים קרובים חברים, או שזה היה יחסים מקצועי? אני, א', אני הערצתי אותו כסמל. למרות שהוא היה, הוגדר תומך טרור, ואפילו בתי משפט פה בארץ אמרו את זה שחור על גבי דבן. בדרום אפריקה גם הלבנים אמרו את זה, על נלסון מנדלה. והלבנים עיוותו את דמותו של מרטין לותר קינג. אז עיוותו את דמותו של ערפאת? חד משמעית. האם... כתוצאה מההנהגה והסמליות של יאסר ערפאת, אנשים קיפחו את חייהם בסכסוך הלאומי? התשובה היא כן, אבל הרבה פחות מהוראות שנתנו ראשי ממשלת ישראל שהיו עם חליפות טוקסידו ועניבות. הוא היה עם חליפה צבאית. אוקיי, אני רוצה לחזור רגע לפרק שלך פה בכנסת, לראות איתך עוד נאום אחד שלך פה מהמליאה. אנחנו ראינו מה היה לאחר שנחטפו שלשת הנערים. לפני 19 ימים, והסוף הטרגי חברון כותרה, שכם הייתה בסגר, פרצו לג'נין, פרצו לבתים, בוצעו מעצרים מנהליים. בבקשה לסיים. נראה לך שאם הייתי מדבר, שאם היה חבר כנסת יהודי מדבר על שלושת חטופים, היית מבקש, קוטעת ככה בדבריי? חבר הכנסת יהודי, אם הוא היה מציע הצעה לסדר, הוא גם היה בא בזמן, וגם כן הוא היה מדבר לפי הזה. אני חושב שההערה שלך היא, היא הייתי חושים. הייתי מעריכה את זה אם הייתה משהו על שלושת הבחורים, ולא הנה, רק אני רואה. על הבחור אני שאנחנו עמד. עדיין יודעים. אל תתחצפי כיושב-ראש. את מתחצפת באופן חושים. חבר הכנסת טיבי, תודה רבה. אני מדבר על המשפחות, אני אומר דברים טובים על מוסר, על מה אני צריך לדבר? בבקשה לא לצעוק במליאה. את מטיפה לי מוסר על מה אני צריך לדבר כאשר אני בא מבית אבוין? תגלו הבנה! אתם אטומים! אטומים! לסבל הפלסטיני! היום היית מגיב אותו דבר על הערה מהסוג הזה? את יודעת למה הייתי נסער? כי באתי משועפאט. מהבית eh, של eh, הנער מחמוד שנשרף, נשרף על ידי eh, eh, טרוריסטים יהודים ולכן eh, אגב eh, איחרתי eh, דקה התחלתי לדבר וקודם eh, אמרתי שיש לי אמפתיה לכאב גם של האימהות שאיבדו את ילדיהם ואמרתי שאני מגיע מהבית של מחמוד אבו ח'דיר שנשרף. ציפיתי שכשאני מדבר על דבר כזה היא לא תגיד לי, אתה צריך לאזן. אין איזון בשריפות של ילדים. ברור. אי אפשר לאזן. בוא נדבר רגע, אתה מדבר כל הזמן על הצורך בשוויון, שילד ערבי ירגיש שווה לילד יהודי וכדומה. בוא נדבר רגע על הבית שאתה גדלת, זה בית שבו נותנים לך כלים מה להרגיש שווה. אני יודעת שאתה בכלל חלמת כילד שעובר ליד שדה התעופה בלוד להיות טייס. בכל פעם שהייתי נוסע עם אבא ואימא מטייבה לרמלה, לבית המשפחה של אימא שלי בסכנת אל-ג'מל, אני עדיין... זוכר את השכונה שבה אימא שלי גדלה והייתי משחק שם ברמלה, אני אוהב את המקום הזה מאוד, או בשכונת מנשי שבה אבא שלי וסבא שלי גרו ביפו. היינו עוברים דרך נמל תעופה לוד והייתי רואה מטוסים, הייתי בכיתה ב', ג', ילד, והייתי אומר לאבא שלי: אני רוצה להיות טייס, טייס. והוא הסביר לי יפה שכנראה לא אוכל. מה הנימוק ו... הרשמי? למה לא תאכל? לא, הסביר לי מסביר... למה. הסביר. הסביר לי למה. לא נותנים לערבים וכדומה. ולכן, גם לקראת סוף י"ב, אולי בי"א, חשבתי, אולי אני אהיה מהנדס אברונאוטיקה בטכניון. וגם אז אה, זה ירד מיד מסדר היום. אה, בסוף עשיתי את מה שבאמת אהבתי, ושני ההורים, כמו כל הורים ערבים-פלסטינים, לא רק אימא פולניה רוצה שהבן שלה יהיה רופא, רופא. גם אימא ערבי. איך בחרת דווקא גניקולוגיה? זה קורה כאשר אתה עובר בין המחלקות, אתה מחליט את מה שאתה אה, רוצה. בהתחלה חשבתי שאני אהיה קרדיולוג או משהו, אבל הסטודנט מכיר את המקצועות תוך כדי סבב במחלקות. והיום להביא אתה... להביא חיים לעולם, זמן, הנקודה הזאת שאתה עוזר לילד מישהו, במיוחד אחרי שנים של אי פיריות, זה שמחת חיים. אז... את יודעת שאני... יש כמה אימהות וכמה הורים ש... יילדתי אותם, חלקם בניתוח קיסרי, חלקם לאחר תקופה קשה של ניסיון להיכנס להיריון, שקראו לילדים שלהם אחמד, על שמי. דיברת, איזה דרשה טובה. דיברת על להביא חיים לעולם, גם, גם לך יש שתי בנות, תכף אנחנו נראה אותן ככה על המסך. גם, אותם, אתה מחנך ש... גם אותן אתה מחנך שהכל אפשרי? השמיים הם הגבול, הן... בחרו את המקצוע שכל אחד מהם רצתה, יארה רצתה רפואת שיניים, לדעתי בלחץ מאחורי גבי של האימא שלה שהיא רפואת שיניים, והבת שלי משפטים. הן ו... דוברות עברית? הקטנה כן, כי היא למדה כאן בישראל, יארה, הקטנה נטלי, יארה למדה בירדן ועכשיו היא מסיימת התמחות ברפואת שיניים ילדים. אחרי ש... אה, אה, זה, ואני גאה בשתיהן, אוהב את שתיהן, עולם במלואו, והשמיים הן... עקבים. אין רגע שהן... שהן רואות את ה... אתה יודע, את התסיסה סביבך, את הדבר הזה הנורא קשה שהחיים הפוליטיים והמעורבות הפוליטית מביאה, ואומרים, ל... אבא, בוא תרגיע קצת, תחזור הביתה. לעיתים הן חוות את האיומים גם שאני מקבל. ו? מאוד לא נעים. מאוד לא נעים. כלומר, הן אוהבות שאתה בפוליטיקה? אני חושב שהן גאות באבא שלהן, אבל לעיתים הן מודאגות. במיוחד יארק, כשהיא נמצאת בירדן, רחוקה, ושומעת איקס, וואי, מיד היא מתקשרת גם כשאני בישיבה וזה. אגב, אני יוצא מהישיבה בהול וזה, תדעו שיכול להיות שזה אחת הבנות שלי. זה דבר שאוטומטית מוציא אותי מישיבות. מה הפסגה שאתה מסמן לעצמך? מה השיא בקריירה פוליטית שאתה יכול ככה להצביע עליו? הרי שר בממשלה אתה לא רוצה להיות. להמשיך לייצג את העם שלי בגאווה, בכבוד ובאותנטיות, ואני חושב שעד כה uh, עשיתי את זה, uh, אני עדיין מרגיש שאני יכול לעשות. כשאני ארגיש שמשעמם לי, uh, יש אי ספיקה, או ש... נתתי את כל מה שיש לי, אני לא אשאר כאן. חבר הכנסת אחמד טיבי, תודה רבה לך על הריאיון. תודה רבה. עד כאן עניין אישי להפעם. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, אותו מקום, אותה שעה, עם אורח חדש או אורחת. בתוכנית הזו, כמו בשאר התוכניות, ניתן לצפות בחשבון היוטיוב של ערוץ כנסת. המשך צפייה מענה שתהיה לכם להתראות.